שלג. קר. עושים מתפללים בדניאל, בחבקוק, הם מתפללים שם. אסתר מרדכי מאמינים בקברים האלה. דרומית לטהרן בשבוע שעבר זהו קבר אסתר ומרדכי, גיבורי מגילת אסתר, הקבורים באיראן. הכניסה, שנה עתיקה. דלת אבן למבנה העתיק, ובפנים, מתחת לכיפת האבן, משומרים להפליא שני הקברים. מרדכי לצד אסתר וברקע, כתוביות בעברית. זה ארון קודש, חדר שלם. בתוך זה חדר עם נישות כאלה. אבל כזה אין בעולם, לא יודע איפה מצאו את זה. ספרי תורה ומגן דוד, במדינת האויב המרה ביותר של ישראל. ברוך אתה בבואך, ברוך אתה בצאתך. שמה יש בית הכנסת? חבקוק הנביא. חבקוק. כן. מי שמצלם את התמונות הללו זה האיש הזה, רב ישראל גבאי, שהגיע בשבוע שעבר לאיראן לסיור ושיפוץ קברי צדיקים. ראיתי ההזנחה, מקומות שהלכו לעשות מגרש כדורגל על קבר של צדיק, אז זה עורר אותי לעשות. קבר חבקוק הנביא נמצא באמצע כיכר תנועה בעיר שושן. שמה מוכר, העיר של אחשוורוש, שבה הסתובב בשבוע שעבר הרב גבאי, צילם והתפלל. دنیا هیچکس و هیچکس پوشیده نیست که یکی از پیامبران اولوالعزم ما هستن و همه ایشونا را دارن وقت دارن حضرت علی علیه السلام. יהודי עטור תפילין ומוסלמי מתפללים יחד לאותו נביא. סרט ויזניץ. נראה שאתה מרגיש פה בבית. זה האוהל הראשון שעשו בהר הזיתים. הרב ישראל גבאי חזר לירושלים לפני כמה ימים מאיראן. זה לא היה מסע פתאומי לשם עם הדרכון הצרפתי שלו, אלא מפעל חיים שנפרס על פני העולם כולו, להצלת קברי יהודים. הזוהר אומר שהחיים, אנחנו חיים בזכות הצדיקים שכבר מתו, שמתפללים עלינו. אבל המומחיות האמיתית שלו היא מדינות ערב, מקומות מסוכנים ומבצעים חשאיים להצלת הקברים ההרוסים. הייתי בעזה, באמצע האינתיפאדה. זה היה שם מבצע סודי כזה. מי קברו שם? רב ישראל נג'ארה. אחרי עזה? אחרי זה בלבנון הייתי גם באמצע המלחמה. איך לבנון? באמצע המלחמה, וכשהיה המלחמה הראשונה. בצידון, סחר זבולון וכל הזה. היית בקבר? גם שם הלכתי ככה עם מצב הטרמפ באוטובוס. כל זה לא נעשה בהסתערבות ובהתאמעות או בידיעת השפה, אלא ההפך. אתה ככה מסתובב עם הכובע הזה? כן. בלבוש חרדי, עם הכובע והציצית, וכן, איתם הוא מדבר עברית. סוריה, ככה אתה נוחת בשדה התעופה, שואלים אותך מה עליה? לא, הם שאלו אותי, הם חקרו אותי מה אני הולך לעשות, מה אני רוצה לעשות. אמרתי להם, אני רוצה להתפלל. כאילו צדיקים, בסוף אמרו לי, הפוך, אמרו תתפלל עלינו, אמרו לי. גם הם אמרו לי בסוף, הוויזה בחינם. בדמשק שבסוריה הוא ביקר את הקהילה היהודית ונסע באוטובוס בין עירוני לחלב כדי לשפץ את בית הקברות שם. באוטובוס לא דיברו שום דבר, לא מדברים, לא כלום. בתימן הוא הלך לשפץ את קברו של רבי שלום שבזי. הבאתי מצבה ועשיתי שם מצבה. הבאת מצבה מחוץ לארץ? כן. היהודים, הם לא נתנו לי לעבוד שם, אבל אני בכל זאת לקחתי ערבים מקומיים בכוח. אבל הם שובבים, הם התחילו נגדי גם כן, אבל עשו לי עבודה. בעיראק הוא כבר היה על סף סכנת חיים, בדרך לקבר יונה הנביא, באמצע המלחמה. עיראק היא מאוד קשה. לא עוצרים אותך לחקירות, המוחברת שם? המודיעין שלהם? לא, לא. חזרה לאיראן. גבאי לא הגיע סתם לקבר אסתר ומרדכי. אחמדינג'אד נשיא איראן איים להרוס את הקברים והטלוויזיה שלו פתחה במסע הסתה. در اونجا خود اینها میگن که یه خانمی بوده به اسم استر، اینو نفوذ میدن توی دربار خشایارشا و با توسط آقایی به اسم مردخای یهودی تحریکش میکنن و چیزی حدود 170,000 ایرانی رو میکشه.
גבאי קרא שם אולי בפעם האחרונה פרק תהילים לזכרם של אסתר ומרדכי. באיראן יש עשרות קברי צדיקים. קבר רבי יעקב, לפני כמה שנים זה? 300 שנה. הקהילה היהודית מנסה לשכנע את השלטונות להמשיך ולשמר אותם. اینکه حرم زیارت کردیم خدا رو شکر الحمدلله خیلی خوب بود زیارت کردیم نماز خوندیم نماز صبح اینجا خوندیم به رهبر عزیزمون رهبر انقلاب بده ان شاء الله خداوند به مسلمین شرف بده بزرگی بده ما در لوای اسلام زیر پرچم اسلام الحمدلله 3000 سال ما که زندگی خوبی بخوشی به سلامتی با برکت همه ان شاء الله سلامتی داشته باشن خوب. הנה כאן תמונות נדירות של תפילת שחרית באחד מבתי הכנסת של טהרן. ט"ו בשבט בטהרן לפני שבוע, הקהילה מפוחדת ומספר, חייבים לעזור להם. משימת חיים מה שיש לך, המשימה שלך. כן, אני לבד, צריך לא יודע, צריך מישהו זה מדובר באלפי בתי קברות. כל המדינות הערביות, זה אותו בעיה. ממש נהרס, הכל נהרס. סיפור מרתק. הנה התחזית עם נעמה. התחזית בחסות יובנק. It's not the same without you. ערב טוב, החורף המתון ימשיך ללוות אותנו גם בימים הקרובים. הלילה צפוי להיות הלילה הקר ביותר, בין מעלה אחת ל2 מעלות, בעיקר באזור הצפון. קיים חשש לקרה, אלה כבר הטמפרטורות של מחר, בין 10 ל11 מעלות באזורי הערים, עם עלייה מאוד קלה בטמפרטורות, בין 13 ל16 מעלות לאורך מישור החוף. יש סיכוי לטפטופים כמעט בכל רחבי הארץ, 17 מעלות, גם באזור השפלה, באר שבע, אילת עם 24 מעלות. מה צפוי לנו בימים הקרובים? אז הנה התשקיף שלנו. הלילה קיים חשש לקרה, בעיקר בעמקי הצפון. מחר עלייה מאוד קלה בטמפרטורות, יש סיכוי לטפטופים מעננים גבוהים, טפטופים כמעט בכל רחבי הארץ. יום שישי גשם בעיקר באזור הצפון וגם במרכז. שבת הגשם הזה יגיע לאזור הדרום, אבל יתמקד בעיקר במרכז ובדרום. ימים ראשון ושני, תחילת השבוע, עלייה בטמפרטורות, טמפרטורות הרבה יותר נוחות. גשם אולי שוב רק ביום רביעי. עד כאן התחזית, ערב טוב. התחזית בחסות יובנק. It's not the same without you. ועכשיו